רבותיי, צריכים לדעת שהעיקר העיקרים של האדם זה החיבור של האדם עם בוראו. ואת זה ראית אצל יוסף, שזה הקשר בא להינתק. בן אדם הזה, רבותיי, כל הזמן שם שמיים שגור בפיו, וכל הזמן זאת עשו ויחיו את האלוהים אני הרי, איך יעשה הרעה הזאת וחטאתי לאלוהים, תחת אלוהים, אני, כל הזמן, בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה. בן אדם הזה, רבותיי, שיוויתי השם לנגדי, תמיד זה היה המהות שלו. זה יוסף. זה יסוד. רבותיי, אדם שלא פוגם בעצמו, בקדושה שלו, הוא מחובר לבורא. מה קורה באדם שפוגם בברית? ועושה נתק בינו לבין הקדוש ברוך הוא, והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין לכם, וידוע שהעוונות הגדולים יותר זה הדברים הללו. פתאום אתה בחושך רשעים, בחושך ידמו. למה רשעים? כי בחושך ידמו. למה הוא רשע? כי יש לו חושך, אין לו אור האלוקות שמאיר על הנשמה שלו. יש, אבל יש שם מחיצה וחציצה. וואו, כאן אתה כבר בבעיה. רבותיי, אפשר לו ליוסף הצדיק להיות במצרים, במקום הכי תמה בעולם, אבל הוא אף פעם לא ניתק קשר עם המפקדה העליונה, והבן אדם הזה, רבותיי, שורד ובענק. עד כדי כך, רבותיי, יעקב אבינו זה לא איזה, אתם מבינים, איזה רב מבני ברק, או רב של הדור הזה, שיהיה גדול ככל שיהיה, ולא של הדור שעבר, וגם לא תנה. כולם מתגמדים ומתקטנים ליד האבות הקדושים, וזה עוד יעקב אבינו, בכיר שבאבות. יעקב אבינו שיגיד לי יוסף כאלה מילים, תגידו לי אתם. יעקב יודע מי זה יוסף. וכשהוא פוגש אותו, מה הוא אומר לו? ראה אופניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זריך. אומר המדרש, מה זה ראה אופניך לא פיללתי? הייתי בטוח שאני רואה אותך גוי גמור. כולך עבירות עם קוקו, קעקוע, כל מה שמתחיל בקוף עליך. אני הייתי בטוח שאני רואה פה גוי. והנה ראה אותי אלוהים גם את זריך, לא רק שאתה דתי וירא שמיים בתוך מצרים הטמאה, פחדתי לראות אותך. ואני רואה גם ראה אותי אלוקים את זריך. אני רואה גם הבנים שלך תלמידי חכמים וירא שמיים. זה היה לשם אפרים? אין דברים כאלה, כי רובם שמעון יהיו לי. מה קרה פה? יעקב לא האמין. למה הניסיון היה מדי קשה? יעקב לא מאמין במן שלו. מדי קשה. אתם יודעים מה התשובה? מי שדבוק בקדוש ברוך הוא אפילו עמידי קשה, הוא לא בלתי אפשרי.